ברוכים הבאים למהדורה מיוחדת של פינת הפיראט. והפעם פינת הפיראט משודרת אליכם הישר מעיירת חוף ציורית בצרפת הידועה בשמה קאן. ובכן, רשמים מן התחרות. נתחיל בכך שהגענו לנמל התעופה בציריך. הייתה לנו שם עצירת ביניים קלה. עצירת הביניים בציריך התעכבה מעט, מה שגרם לי לחוסר שביעות רצון, אך הם כיפרו על כך בסנדוויץ' הנהדר שקיבלתי בטיסה. כאשר הגענו למלון גילינו שהמלון מאוד נחמד, וגם גילינו שיש לנו את אותן מברשות שיניים, לפחות באותו צבע. כל כך התרגשנו שנאלצנו להיכנס כולנו ביחד להתרחץ. למחרת היום נעמדנו בתור ארוך ושוב חשתי חוסר שביעות רצון, אך בסיומו של התור קיבלנו את התגים הנחשפים ויכולנו להיכנס ולצאת מן ההרצאות השונות. מעיין ואני נכנסנו לתדרוך של הקאן יאנג ליונס וקיבלנו בריף די מעורפל, אבל התחלנו לחשוב עליו. מכאן אין הרבה תמונות בגלל שבאמת חשבנו קשה. ולראיה נשאר לנו עדיין רדבול שטרם שתינו. ישבנו מול המחשב שעות רבות, ובסופו של דבר, כמו שאתם יכולים לראות בסרטון הבא, הקנדים ניצחו. לקחו את ה-500 על 700. זה מיני סטייל, פאקינג מיני סטייל. כן, והנה תראו, הקנדים באים לקחת את הפרט שלנו. אבל הם נורא נחמדים בסך הכל. אבל אנחנו יכולים להגיד שעשינו את מיטב מאמצנו, והשופטים פשוט לא מבינים. זה הכל להפעם, פינת הפיראט, צרפת. דרך אגב, דיברתי עם איש עסקית והוא שוקל להסתובב פה ברחבי כאן. אם יהיו כמויות יפות של תגובות המבקשות מאיש עסקית לעשות זאת, הוא אכן יעשה זאת ויצלם את עצמו. אני מבטיח לעלות לבלוג. שלום ולילה טוב.